ישראל. פתחי וזמרי בעם. פתחי, החלטתי למרות המניפולציה הזולה שלך בתחילת התוכנית וההתנהלות הדי קלוקלת שלך לאורכה, לפנק אותך באייטם לכבודך. תודה. החלטתי אחרי שנים בה אנחנו קצים את הזוגיות שלך, את החוסר בזוגיות שלך. ולא הכרת לי אף אחת כל השנים. לא הכרתי לך אף אחד כי אני אוהב את ידידות שלי. לסדר לך סוף סוף פתרון לבעיית הרווקות שאתה נאבק בה. אני לא נאבק, אני זורם איתה. אתה נאבק בה. אני גולש, מקפץ על החיים. אתה לא קליל איתה, אוקיי? אתה נאבק בה ואתה רוצה לנצח אותה, אוקיי? רק באמת בשעות מאוד מאוחרות. שמעתי כמה אנשים מדברים על הספר הזה, ואומרים שהוא ספר באמת שעוזר לרווקים לצאת האם הוא ארגז כלים לרווק? מי רווק הוא תם? בוא נדבר עם מי שכתב את הספר ללכת על כל החופה. אור אלון, סמנכ"ל פיתוח עסקי באתר רוטר, בוקר טוב. בוקר אור, מה נשמע? בוקר אור. בוקר. אתם נרגעתם? אני שמעתם פשוט בתחילת התוכנית, שמעתי אתכם רבים כמו זוג נשוי במשבר. אני לא יודע. אם לא רבים אין אהבה, אתה לא מכיר את החרטות האלה? כן. אנחנו צריכים ללמוד לריב. אור, בוא תאבחן לי בבקשה, אנחנו מדברים פה עם פציינט לא פשוט, בן אדם שנמצא ברווקות מאוחרת. תאבחן לי את הבעייתיות של פתחי, ככה תן לי בהתחלה, למה פתחי עדיין רווק? אני אגיד לך מה, בדיוק עברתי על הספר לקראת הרעיון, ואז הגעתי לפרק האחרון, והפרק האחרון הוא הכי משמעותי, וזה פחד. תשמע, יש שני צדדים, רצון ופחד. רצון ופחד זה שני צדדים של אותו מטבע, אוקיי? בגדול הסיפור הוא כזה. לא יודע אם פתחי רוצה זוגיות, לא רוצה זוגיות, זה עניין שלו, אבל בסוף, הרבה פעמים, אנחנו מאוד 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 מפחדים מזוגיות. מפחדים להתחייב למישהי אחת או זה. ומה שקרה לי לפחות, ואני חושב שזה קורה להרבה מאוד אנשים, רק כשהפחד להישאר לבד הוא יותר גדול מהפחד להתחתן, אז אתה קופץ ועושה. באמת? בוא תקשיב, אתה אומר לי משהו פה שאני לא שמעתי מי... אתה יודע מה הבעיה? רגע, עכשיו בוא נראה רציני. אני אומר לו משהו, אתה אשכרה אומר שצריך מספיק לפחד להיות לבד כדי להיות בזוגיות, זה עצוב מאוד. אני לא אומר שצריך, אני אומר שבסוף, אם אתה מגיע לגיל 30 ומשהו, והפחד שלך כל כך גדול, מלהתחתן, אז הדרך היחידה לנטרל פחד כזה עצום, זה פשוט לפחד יותר להישאר לבד. עכשיו ברצינות, יש... זה גם רצון, אתה מבין? זה רצון לחופש, רצון לחירות, רצון לזה, אבל על זה מתגבר הרצון למשפחה, הרצון לאהבה, לא, כי יש אנשים, אור, יש אנשים שהבעיה אצלם זה החוסר פחד. יש אנשים. לא, נגיד אני. החוסר פחד מלהיות לבד, כי הלבד שלי הוא מדהים. לא, אתם לא מנתחים נכון. פתחי מפחד לאבד את הלשבת ב-12 בלילה ולראות טלוויזיה כשבא לו. ברור. זה העניין. ברור. אחי, אתה יודע מה עשיתי אתמול? אכלתי, יש טפוצ'יפס אפוי חדש. דפקתי אחד כזה, אחרי זה דפקתי ארטיק טבעי קוקוס, אחרי זה חזרתי למלוכים. אתה רוצה לשמוע מה אני עשיתי אתמול? תליתי כביסה, אוקיי? אחרי זה כלים, אוקיי? אחרי זה אדם מתעורר, אז הייתי איתו שעה ורבע על הידיים. אתה מבין? אני מפחד. תשמע, בוא'נה, זמרי, אתה הבאת תאומים, אחי. אתה יכול להכניס, הספר מכניס בך את הפחד? כי זה מה שאני צריך. לא, באמת, אני אגיד לך מה, תשאל אותי בן אדם אחד בא ואמר לי לפני כמה חודשים, תשכנע אותי להתחתן. אמרתי לו, אחי, אני לא משכנע. אני עוזר למי שרוצה. מי שרוצה, אני יודע לעזור לו. מי שלא רוצה, תפאדל, אחי, יאללה, תעזור. בוא תן לפתחי 3 טיפים, שיטות, רעיונות שיעזרו לו להיפרד מהתוכנית. רגע, רק אם הוא רוצה. אני רוצה, מת להיפטר. אתה רוצה בכלל, פתחי? אתה רוצה? כן, אני חושב שכן. יאללה, אני חושב שכן. איזה פר וזה היה. כמו הטפוצ'יפס. טוב, בסדר. אז קודם כל, מה הדבר האחד שגברים צריכים במערכת יחסים? נטפליקס. יותר לנשים. מה זה? נטפליקס? מה הדבר האחד שגברים צריכים במערכת יחסים? ביטחון. לא, ביטחון זה שליטה. נשים. שליטה? שליטה? אוקיי. תמיכה. מה? שתראה טוב. לא יודע, אחי, תעזור לנו, נו. אוקיי, חבר'ה, אתם הלכתם לאיבוד. משיכה. גברים צריכים רק דבר אחד, לא, גברים צריכים רק דבר אחד, הם צריכים שיצטרכו אותם. זה הכל. זה בולשיט. גבר, כשלא צריכים אותו... אני אף פעם לא היו צריכים אותי.
אני... נו, אז... בגלל זה אתה לבד, אתה לא מבין? אני כשאני צריכים אותי, זה מבאס אותי, אני רוצה... אתה לבד, אני מה? לא רוצה שום אחריות, זה הבעיה. יואו, איזה ניש. בסדר, אז אוקיי. אחי, יכול להיות שאתה לא רוצה זוגיות, הכל טוב. פשוט אוקיי. אם אתה רוצה... אני עוד שנייה מביא ילד אז עם אתה- גיי. וואו. חשבתי שהתוכנית הזאת לא תידרדר. רגע, שנייה, שתוק שנייה. אני אוקיי, צריך שיצטרכו אותי? אוקיי, סבבה. אוקיי, וי. ברור. באמת צריך, באמת. לא, זה קטע שנשים בעיקר צריכות להבין. אז מה, אני צריך להגיד לבחורות בדייט, תקשיבי, את מה זה צריכה אותי? את לא מבינה בכלל. לא, בדייטים זה כזה מדף, את יודעת לתלות? כי אם לא, אז אני את לא יודע תצטרכי לתלות אותי. מדף, אתה אבל. לא יודע לתלות מדף? לא. לא, יש לי זה- חברים, זה- אני זה- מביא חבר. אתם יכולים לצחוק על זה חבר'ה, אבל אני טוב. אומר לכם כבר, אם אתם נמצאים במערכת יחסים והאישה שלכם לא צריכה אתכם בכלל, אין לכם מה לעשות שם, באמת. אתם אבל מה, אז איך זה אמרי חי? מה אתה חושב? ואני יודע, יש את הצד השני שאתם אומרים, אבל לא מה אני עשה צריך את כל כלום. הסינג'ורים ואת כל הזה? אבל תכלס אנחנו צריכים שיצטרכו לפעמים הוא אותם. קופץ רוצים לדואר. אתה אומר, שעולות- סינג'ורים מחזיקים יחסים. נכון. דבר נוסף. אתה אם אתה דבר שואל את נוסף. אשתו של זמרי מה את צריכה זה- בו, אז זה- היא אומרת לפעמים קופץ לי בשבילי לדואר. זה יפה, בגדול. כן, טוב. תמשיך. בסדר, עזוב, ומה הקשר? לא, הוא וגם גם אבא מוריד טוב, את הוא גם הזבל, אבא טוב. בטוח. תמשיך, אור. עזוב, גם מוריד את הזבל, זהו, זה סוגר את כן, הפינה. 2. 2, תראה, יש את הקטע הזה שאנחנו הולכים ומסתבכים ומגדילים את רשימת התכונות שלנו למשהו שהוא כבר בלתי אפשרי, אוקיי? זאת אומרת, איזה ספר טלפונים של תכונות שאנחנו מחפשים, זה לא עובד. ככה אנחנו אין סיכוי שנמצא בן אדם תמיד אפשר כל לחפש הדברים. תכונה אחת, מושלמת, כאילו, ואז זה מונע ממך יפה. את כל התכונות בר האחרות. רפאלי. יפה, יפה. אוקיי. כמו עם אלאדין, שאתה מבקש אחת נכון. המשאלות, זה שיהיה אינסוף משאלות. נכון. כן. אתה אומר להוריד להוריד את הרף. את הרף של שבחורה נורמלית לא יכולה לעמוד בו בעצם אם אתה שרה. לא, אני אומר גם, יש דברים שחשובים לך יותר ויש דברים שחשובים לך פחות. כן. אז תנסה לברר מה השלוש תכונות שהכי הכי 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 חשובות לך, על זה אתה מתאבד, אם כל היא- השאר, אם היא nice ממש- to have. אם היא ממש יפה אבל קמצנית, אתה אומר זרום עם זה. נגיד כאילו. אם היא סגנית שר החוץ, כן. בוא זרום, יש לה עוד... אוקיי, הבנתי. כן, כן, כן. כן, גם אור את זה אפשר הוא לתת בעלה לזה של טוב. ציפי חוטובלי. אוקיי, בבקשה. והדבר, כן. כן. והדבר שלוש. השלישי זה, יש את הקטע הזה, אני לא יודע אם פתחי, אולי עברת אותו אז. עברתי הכל כפרה. בזוגיות. כן. נו. אז אתה מכיר את הקטע הזה שאתה אומר, כשאני אהיה בטוח אז אני אקבל החלטה? כן. שתהיה לי ברור, כשזה יהיה חד זה לא משמעי, שאלה כן? אליי, כן. אוקיי. בסדר. מה, לזמרי? לא, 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 זמרי, אני- אתה עמוק כן. בפנים, זה לא רלוונטי. אני הייתי בטוח כבר. כן. דבר פתחי. סבבה, אז יש את המשפט הזה, כשאני אהיה בטוח אז אני אחליט. כן. אבל זה לא עובד ככה, במערכות יחסים זה עובד בדיוק הפוך. אין ביטחון, אין ודאות, אין את הדבר הזה. קוץ למים. כמעט ואין, כמעט קוץ למים. אתה אומר, קוץ למים כשאתה הכי בספק, תציע. אני לא אומר שאתה הכי בספק, נסה לצמצם את מרחב הספק, אבל הגעת לאיזושהי רמה שעדיין יש לך ספק, אבל הוא קטן יחסית, יאללה, טוב לך, קפוץ למים. פתחי, היית הברירה האם מייצרת המים הם הכל. מאוד עכורים ואוכלים לך את הראש כשאתה רוצה לראות כדורגל? אתה מכיר את המים האלה? אז כנראה שאתה נשוי לאישה, מה אתה רוצה? זאת אומרת, אין מה פתחי, לעשות. היית קרוב להציע אחי, פעם? אתה צריך רק למה? להחליט שאתה רגע, רוצה. שנייה, אור, היית קרוב להציע פעם? להציע מה? לא לטפו צ'יפס, אוקיי? להציע לבחורה נישואים. ממש לא. אתה אומר, רחוק. רחוק? אף פעם לא אמרת, אוקיי, זאת האחת? לא. ממש לא. לא, אמרתי בראש, בלב, בראש. לא באמת. אמרתי היא פוטנציאל להיות האחת. ואז קלטתי שזה צנצנת אבל- חינה, אבל הם לא- קלטתי שזו צנצנת חינה, ואמרתי, אוקיי, אני מדבר לחפצים. אז רוקנתי אותה מהאוויר. אור אלון, מחבר הספר ללכת על כל החופה, תודה רבה, היה כיף. מצחיק. היה מצחיק מאוד. יאללה, נהדרים אתם. זה לא ספר לדתיים, נכון? לא, זה ספר לכולם, תקשיבו, אני רוצה להגיד לכם את המנעד, באמת לא דיברתי על זה. כן. קודם כל, מישהו כבר מתחתן בזכות הספר, הוא אמר לי, התקשר ואמר לי, שמע, אני עם חברה כבר חצי שנה, לא ידעתי, כן, לא וזה, והכריחה קראתי אותי. את זה בשבת, אמרתי מה, אני מפגר, הצעתי לה נישואים. היא נתנה לי מכה עם הספר על אמר הראש. לי, מה אתה קונה ספרים ולא טבעת? לא יודע איך השתמשו בספר, אבל הספר הזה כבר עזר. מחתן זוג אחרי חודש. אז הרביצה יש לי עם תדעו. הספר. אבל לגבי ציבורים, תשמעו, כן. קנתה את זה מדענית פרק ב', חילוניה, מדענית, חכמה, בת 45 או משהו כזה. כן. אחרי יומיים התקשרה אליי, אמרה, וואו, ספר מדהים, אני רוצה עוד עותק לחברה שלי, גם פרק ב'. התחתנה אוקיי, איתה? אז זה החילוני, מצד החילוני. עכשיו חרדים קנו ממני את הספר, כן. אמרו לי, תשמע, ישיבת חברון עפים על הספר. אז תקשיב, אני נמצא אצל הכי חרדים, אצל הכי חילונים, וגם אצל דתיים. קיצור, זה פונה לכולם, כן. כתבתי אותו בצורה כזו. הבנתי, אחד מתוך 2,000 מתחתן, אז אתה... מפתחי לדרעי, זה מתאים לכולם. אור אלון, יא תותח, תודה רבה לך. ללכת ללכת על כל לכל החופה. החופה. יאללה, אחלה אחלה ספר. יום. ביי. להתראות.